Perek Lamed Dalet. ויעל משה מערבות מואב אל הר נבו, ראש הפסגה אשר על פני ירחו, ויראהו אדוני את כל הארץ, את הגלעד עד דן, ואת כל נפתלי, ואת ארץ אפרים ומנשה, ואת כל ארץ יהודה עד הים האחרון, ואת הנגב ואת הכיכר, בקעת ירחו, עיר התמרים עד צוער. ויאמר אדוני אליו, זאת הארץ אשר נשבעתי לאברהם, ליצחק וליעקב לאמור, לזרעך אתננה, הראיתיך ועיניך, ושמה לא תעבור. וימות שם משה עבד אדוני בארץ מואב על פי אדוני. ויקבור אותו וגיא בארץ מואב מול בית פעור, ולא ידע איש את קבורתו עד היום הזה. ומשה בן 120 שנה במותו, לא חהתה עינו ולא נס לחו. ויבכו בני ישראל את משה בערבות מואב 30 יום, ויתמו ימי וכי אבל משה. ויהושע בן נון מלא רוח חוכמה, כי סמך משה את ידיו עליו, וישמעו אליו בני ישראל, ויעשו כאשר ציווה אדוני את משה. ולא קם נביא עוד בישראל כמשה, אשר ידעו אדוני פנים אל פנים, לכל האותות והמופתים אשר שלחו אדוני לעשות בארץ מצרים לפרעו ולכל עבדיו ולכל ארצו, ולכל היד החזקה ולכל המורה הגדול אשר עשה משה לעיני כל ישראל.